מה דעתי על המצב הפוליטי? שערוריה. את מסתכלת ימינה, את רואה רק את זה שלא רוצה להיפרד מהכיסא, ואת אלה שרק רוצים שהוא ייתן להם כיסא. את מסתכלת למרכז, את רואה אחד גבוה שאין לו מה להגיד, ואחד שיש לו מה להגיד, אבל נמוך. את מסתכלת שמאלה? לא רואה כלום. מדבר, שממה. אה, לא, יש שם אש. אה, זו לא אש. זאת זאתי, הג'ינג'ית. תאמין לי, הכל תיאטרון בובות אחד גדול. הפסטיבל הבינלאומי לתיאטרון בובות בחולון, 26 ביולי עד 4 באוגוסט, גם לילדים וגם למבוגרים. פרטים באתר מרכז תיאטרון בובות חולון.